תודה, נילי וסלבה. ההרצאה הבאה היא של פרופסור אילנה סובל. ההרצאה נקראת לרקוד את השינוי, עבודתה הפוליטית של תמר בורר. פרופסור אילנה סובל היא מרצה לספרות עברית במחלקה ללימודי המזרח הקרוב ויהדות באוניברסיטת ברנדייס שבבוסטון. ספרה A Poetic of Trauma, The Work of דליה רביקוביץ' יצא לאור ב-2013, והוא מציע קריאות פסיכואנליטיות ביצירתה של דליה רביקוביץ'. פרופסור סובל עובדת כעת על ספר שעוסק בייצוגים של אלימות מינית בספרות עברית. הספר בוחן את ההיסטוריה הספרותית של תקיפה מינית בספרות עברית ובקולנוע ישראלי, וממקם את הרטוריקה והפואטיקה של תוקפנות מינית בקשר של מגדר, אתניות, דיסביליטי וזהות לאומית. ההרצאה היום היא חלק ממחקר מקיף יותר על מחול פוליטי של בעלי ובעלות מוגבלויות בישראל. הרקדנית והכוריאוגרפית תמר בורר, ילידת 1965, קיבלה את הכשרתה במגוון סגנונות מחול, והיא כיום אחת מרקדניות הבוטו המעניינות והיצירתיות לא רק בישראל אלא בעולם כולו. בשנת 1990 תמר בורר הייתה מעורבת בתאונת דרכים שהותירה אותה משותקת בשתי רגליה. על ידי התמקדות בעבודתה של תמר בורר, ההרצאה שלי היום בוחנת את ההשלכות וההשפעות הפוטנציאליות של מוגבלות פיזית וגילומי גוף על החברה הישראלית. אני מעוניינת לבדוק את הדרכים בהן מחול של בעלות מוגבלויות בישראל יוצר שינוי פוליטי, או לפחות אופק למחשבה שונה, ואיך חוויות של מוגבלות פועלות מתוך ומייצרות agency פוליטי. לפיכך, אני מתעניינת בשאלות כגון, באילו דרכים עשויים סממנים חיצוניים של מוגבלות פיזית, כדוגמת הליכונים, כיסאות גלגלים או קביים, להשפיע על קונספטים סוציו-פוליטיים כגון ריבונות, סמכות ו-agency? מה משמעות המחשבה על הזירה הפוליטית מעמדה של כובש בעל מוגבלות? וגם, במובן רחב יותר, איך יכולה העמדה הבלתי חטובה לאתגר תפיסות רווחות ביחס לסכסוך הישראלי-פלסטיני? מראשית התהוותה יצרה התנועה הציונית קישור אידיאולוגי ומושגי בין תחיית האומה ובין החוסן הפיזי והרגשי של חבריה. רבות כבר נכתב על הקשר של בניין האומה לגוף בהקשר הציוני, כמו גם על ההיבטים המגדריים של אותה יהדות השרירים. עם זאת, רוב השיח הביקורתי על השנים המכוננות של התנועה הציונית והחברה הישראלית מתעלם מהאידיאליזציה של הגוף הקשיר. שלילת הגוף המוגבל, ובעיקר גוף נשי מוגבל, ניכר במלוא עוצמתו בהיעדרם של שונויות פיזיות גלויות או סמויות בתרבות הישראלית, במיוחד במחול ובפרפורמנס ישראליים. במרחב התרבותי הזה, מרחב שבו הגוף התקין נחגג ונערץ, יוצרת תמר בורר. הנוכחות של גופה, המודר תרבותית לכן, קוטעת ומשבשת את התהליכים החברתיים תרבותיים של הסדרת הגוף הציוני וכינונו כנטול דופי. הקשרים בין המחול של תמר בורר לבין נחותה הפיזית אם כן, אינם רק עניין אישי, נהפוך הוא, הם הופכים לליבת עמדה תרבותית חדשה שקוראת תיגר על כמה מהמושגים הבסיסיים ביותר של התרבות הישראלית. אם, כפי שמציעה לנו סימי לינטון, נכיר בכך שלנכות עצמה יש agency, כוונה ועוצמה, אזי נוכל לבדוק את הדרכים בהן נכות אינה משהו שיש להתגבר עליו או להסתגל אליו, אלא לקונה של או נקודת מוצא לשינוי חברתי רדיקלי. באותה רוח, ג'ודית באטלר מציעה לחשוב על הקשר בין פגיעות לסוכנות פוליטית. בדיון שלה על פגיעות והתנגדות, היא מציעה לחשוב על פגיעות ו-agency לא כמונחים בינאריים, אלא כהיבטים שונים של ביקורת גופנית על אלימות. במילים אחרות, הפגיעות הופכת להיות בעלת השפעה פוליטית אשר פועלת על הגוף ובאמצעותו.
ברשותכם, אני אעבור עכשיו להציג את הדרכים שבהן הפגיעות החברתית של תמר בורר יוצרת התנגדות פוליטית, ואת האופנים בהם חוויית הנכות שלה מכוננת אייג'נסי פוליטי. היצירה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא זהור ההון משנת 2009, מופע שהיה שיתוף פעולה אומנותי בין תמר בורר ובין הצלמת תמר הארדה. היצירה עוסקת בשבעה מצבי חלימה, והיא מציגה מגוון תסמונות של כליאות, אשר באים לידי ביטוי בין השאר בתיעוד של חללים נטושים ושל תנאי החיים בכפרים הפלסטינים מאחורי גדר ההפרדה. ואני רוצה להראות לכם קטע ממש קצרצר מפאת חוסר הזמן, ואני מתנצלת על האיכות היחסית. But you זה הקטע שאני רוצה שנתמקד בו. הווידאו של תמר בורר, טומנת פתקים בקיר, הוא חלק מחלום הכליאות. מעניין לציין כי הקיר ברקע של הקליפ נראה כמו הכותל המערבי, אבל למעשה הווידאו צולם מהצד הפלסטיני של גדר ההפרדה באבו דיס, יישוב פלסטיני על גבול ירושלים. כך, באופן פרובוקטיבי, תמר בורר טומנת את הפתקים בסדקים שבחומת ההפרדה, כאילו היה זה הכותל המערבי. הריקוד של תמר בורר משתלב בווידאו שמוקרן על הקיר האחורי של הבמה, ואנחנו רואים את בורר נשענת על הקיר כאילו מנסה להחזיק או להרים את החומה. דבורה פרידס גלילי טוענת כי בורר מרימה את הזרועות שלה במחווה שנראית לסירוגין כבקשה או ככניעה. אני אישית מעוניינת הרבה יותר בתנוחה עצמה, באמפתיה הקינסתטית אם תרצו, שמגולמת בתנועה הייחודית הזו. בורר נעה ביציבות, לא יושבת ולא שוכבת. בורר מגלמת ומפנימה הן את הכותל והן את חומת ההפרדה כמעין הרחבה של הגוף הנכה שלה, ובכך למעשה מציגה משמעות תרבותית ופוליטית חדשה של שניהם. במילים אחרות, בורר מזמינה אותנו לחשוב על איחוד ירושלים או על גדר ההפרדה כסוג של גוף חדש במרכאות, פרוטזה במובן של דייוויס וויליס, דהיינו הפרוטזה כגילום של הצבא, הקירה, המרה והשלמה.
שילוב הכותל המערבי וגדר ההפרדה, תקווה וייאוש, ישן וחדש, מאמת אותנו עם המציאות הפוליטית המורכבת וקורא לנו לחשוב מחדש על המיקום הפוליטי, הרגשי והקיומי שלנו. על ידי טשטוש הגבולות בין אחד המקומות המקודשים ביותר לעם היהודי מצד אחד, ובין אחד הסמלים העיקריים לעוינות מצד אחר, תמר בורר ותמר הארדה יוצרות מרחב תרבותי יוצא דופן לישראלים, בו הם יכולים לבחון את חומות התקווה של עצמם ואת מרחב הציפיות שלהם, כמו גם את חומות השנאה, הכעס והתוקפנות שמפרידים ומרחיקים אותם, הן זה מזה והן מהפלסטינים סביבם. אם לאמץ את העמדה של דרידה על השקר כמכיל את הפוטנציאל להרוס את האשראי של הרטוריקה, המחווה המלאכותית פרפורמטיבית של הצבת שני הקירות יחד חושפת את הרטוריקה של הכיבוש, של הישראליות בשנות האלפיים. שש שנים לפני איזהור ההון, בשנת 2003, תמר בורר העלתה בשיתוף פעולה עם הרקדנית אינגה זומר מופע רדיקלי בהרבה שנקרא עזה. אחד הדימויים הבולטים ואולי המריבים ביותר במופע הוא מלאך לבן שהוצב על ידי שירה בורר, משוטט ברחובות עזה בכיסא גלגלים. ושוב אני אראה לכם קליפ קצר ואני מתנצלת על איכותו ועל קוצרו. דמותו של המלאך המתבונן בזוועות מזכיר את מלאך ההיסטוריה של וולטר בנג'מין. בעודו בוחן את הציור אנגלוס נובוס של קליי משנת 1920, בנג'מין קורא את הייצוג החזותי של מלאך ההיסטוריה אשר, ואני מצטטת, מפנה את פניו אל העבר. במקום שם מופיעה לפנינו שרשרת של אירועים, רואה הוא שואה אחת ויחידה. היכולת לראות את ההרס כפשוטו, ולא כסות ההסברים הפוליטיים של שיקום וחשדנות, משמשת כבסיס להיסטוריוגרפיה של בנימין. כפי שטוענת שושנה פלמן, במסע על מלאך ההיסטוריה שנכתבה בשנת 1940, בנימין עוסק למעשה בתפקידו של ההיסטוריון לנוכח ההתפתחויות של תחילת מלחמת העולם השנייה. במילים אחרות, הוא מנסח תיאוריה של ההיסטוריה כטראומה. בהקשר הזה, אם לחזור לתמר בורר, בורר ברגישותה האומנותית מפנה את הדיון לתפקידה של היוצרת בעידן שבו היא פועלת. בעוד בנימין מותיר את המלאך שלו כפו אל מול זמנו, תמר בורר מעוררת את המלאך שלה ומעלה אותו כביכול באוב כייצוב גשמי וגופני. התגובה הקינסתטית של בורר, של השיטוט ברחובות עזה בכיסא גלגלים אם כן, קורא תיגר על המבט הכפו שבו משתמש בנימין כדי להביע את תפיסת ההיסטוריה הטראומטית שלו. במילים אחרות, מלאך ההיסטוריה של בורר מציע תפיסה שונה של היסטוריוגרפיה ואקטיביזם הנובעת מחוויית הנכות של המלאך. בהקשר זה חשוב לציין כי עזה היה המופע הראשון בקריירה של בורר שבו העלתה את כיסא הגלגלים שלה לבמה. בריאיון שנתנה לסמדר הירש במעריב ב-2004, בורר מסבירה, ואני מצטטת, זאת הפעם הראשונה שאני מעלה את הכיסא לבמה. בעבודה הזאת זה התבקש בגלל המצב בו נתון המלאך כשהוא מרחף מעל שמי עזה. חוסר האונים של המלאכיות שכולה טוב, שנעשית אילמת מול המראות הנוראים, ואבן עזה מונחת על כנפיה ומושכת אותה כלפי מטה בלי יכולת לעוף. סוף ציטוט.
למרות הצהרתה הישירה של בורר על חוסר האונים של המלאך, הניתוח שלי מציע פרשנות שונה, אשר לא רואה בכיסא הגלגלים סמל של חולשה. במקום זאת, כיסא הגלגלים בניתוח שלי מהווה נקודת מוצא לחלופות רעיוניות ופוליטיות. גישה זו לכיסא הגלגלים מושפעת ממחול של רקדנים ורקדניות בעלי מוגבלויות שונות, אשר מבקרים ומאתגרים דימויים תרבותיים שקיימים של כיסא גלגלים כחובל וכמייצג חוסר תנועה. הרקדנים והרקדניות הללו משתמשים בכיסאות הגלגלים, כמו גם בגופם השבור, במטרה להשיג אספקטים שונים מאוד. ואתם יכולים כמובן לחשוב על קונדקו דנס קומפני ועל אקסיס דנס קומפני ועוד. מלאך ההיסטוריה של בורר, אם כן, מוותר על עמדתו הזקופה והפריבילגית, תוך שהוא מתיר לעצמו לחוות את עזה מהפרספקטיבה של כיסא הגלגלים. אולי בפעם הראשונה בהיסטוריה של ישראל ושל המחול הישראלי, הישראליות נכנסת לעזה על כיסא גלגלים, והגוף הציוני הקשיר מפנה את מקומו לעמדה אחרת. תמר בורר מציעה את הייצוג האומנותי הזה בשנת 2003, בזמן שבו ישראל נמצאת במצב פוליטי כמובן מאוד מאוד מסוכסך. ובמצב פוליטי כל כך אלים ומסוכסך, מה זה אומר לבקר בעזה בכיסא גלגלים? בכל פעם שאני על כיסא גלגלים, כותבת ג'וליה בסלר, אני לומדת להכיר את הגיאוגרפיה האינטימית של המקום. כיסא הגלגלים אינו מאפשר להתעלם מהמרחב, והוא מחייב ערנות פיזית ורגשית לסביבה. לכל אבן שאינה במקומה, למדרכה תלולה מדי או למעבר צר מדי. בדיונה הפמיניסטי-פוליטי, אורלי לובין מציעה את המושג מבט נמוך כאלטרנטיבה לפרספקטיבה התרבותית הגברית של המבט הגבוה, מבט העל. המבט הנמוך מפנה מקום משמעותי לקונקרטי, ליומיומי, לשגרתי, ובכך הוא למעשה מאתגר נרטיבים היסטוריים רחבים והופך לכוח שמשבש את מנגנוני ההצדקה הלאומיים. המבט הנמוך מוגבל על ידי טווח הראייה או אי הראייה. הוא מוגבל ביכולת הקליטה של העין ובנתונים מרחביים, מה שהופך אותו למבט על המרחב ולא מבט אל הזמן. המבט הנמוך אינו מתעלם מאירועי הזמן, אלא הוא רואה את המרחב כפי שהוא נראה אחרי שהזמן נחרט בו. באופן שעשוי להישמע פרדוקסלי לאוזן מערבית קשירה, לובין מציעה את פוזיציית המוגבלות ככלי פוליטי. על ידי ויתור על היומרה של שינוי הזמן, המבט הנמוך מאפשר לחשוב על המגבלה כפוזיציה שעשויה לטפח מחשבה שונה על אחריות, משום שהאחריות בהקשר הזה היא תולדה של מצב במרחב. המבט הנמוך, המבט החסום, מאפשר לחשוב על שינוי שעיקרו ראיית האחר וחלוקת המרחב באופן שונה. וזה בדיוק המעבר ממלאך ההיסטוריה של בנג'מין, שמתבונן על ההיסטוריה ממעוף הציפור, למלאך ההיסטוריה של בורר, שמשוטט על כיסא הגלגלים שלו בעזה. זה שינוי במרחב ולא בזמן, שינוי שתכליתו הקיום העכשווי, ולא המשך הזיכרון שהיה או תיקונו לאחור. אי לכך, חשוב לשים לב שכשתמר בורר דוחה את פוזיציית העמידה הזקופה של מלאך ההיסטוריה של בנג'מין ומציבה במקומו וריאציה של המבט הנמוך, היא לא מציעה אופציה חתרנית לציונות או ללאומיות, אלא היא מאמצת עמדה רדיקלית הרבה יותר על ידי ויתור על הפרספקטיבה ההיסטורית לטובת זו המרחבית. יתר על כן, ההיסטוריה הציונית חובה את עצמה כרצף של אירועים שהובילו לשינוי, לבנייה מחדש ולתקומה. הגוף הציוני הבריא והנמרץ מייצג את יכולת ההתגברות של העם היהודי על מכשולים היסטוריים, כמו גם את הגשמת החלום הציוני. עבודתה של תמר בורר, לעומת זאת, מכילה תובנות ביקורתיות העולות מתוך ניסיון החיים שלה, כאישה, ישראלית, יהודייה, יוצרת, נכה. היא מזמינה אותנו לבחון את החלום הציוני ומימושו לאור הגוף המוגבל, כמו גם לחשוב מחדש על יציבות לאומית ועל הגוף הלאומי הקשיר. תודה.